לכם איך אני מחבר שנאי או ויירק. הוא בנוי משנאי אוטוטרפו, שזה סליל אחד, ואנחנו כרגע רואים פה את הסקאלה שלו. יש לנו פה את החיבור בצד שמאל, שאנחנו רואים אותו שזה 230 וולט, והיציאה שלו, אני חיברתי אותו לרב מודד כדי לראות את המתח שהוא משתנה. הנה הרב מודד, שהמתח הוא משתנה. באמצעות הכפתור הזה שאני מעלה ומוריד אותו, מסובב אותו, אני יכול לשלוט על המתח, להוריד אותו ולהעלות אותו בצורה כזאת. במקרה הזה, השנאי הזה או הוויירק הזה, הוא בנוי ל-1 קילוואט, זאת אומרת זה ההספק שאני יכול לספק אליו, ואני יכול לקבל איתו עד 250 וולט. זאת אומרת, להכניס 230 וולט, ובמקסימום אני יכול לקבל אותו בין 0 ל-250 וולט. מבנה פשוט. יש לו כניסה אחת, ויש לו יציאה אחת, לא לשכוח לחבר אליו את הערכה. בנוסף גם יש לו תצוגה אנלוגית, שאני יכול להסתכל מה המתח של המוצא. אני יכול, הנה, לשחק פה כרגע, לעלות המתח ולהוריד אותו.